בוקר טוב לכולם, יום חמישי, 31 באוגוסט, השעה עכשיו 7:50 בבוקר, אנחנו עם את כל מצב הים ותחזית גלים. Surfing Israel, 4K. אז חברים, יש לנו גלים נמוכים הבוקר בגובה 20 בהתקפות, ים מסודר ממש. פסים נמוכים ויפים של גלים, חבל שאין עוד טיפה גובה. שעות הצהריים המאוחרות ושעות הערב צפויות לנשב רוחות צפוניות בינוניות, והים במגמת ירידה קלה. מחר, יום שישי, צפויים לנו גלים באזור ה-30 בזמן של 8 שניות. ביום שבת, גלים של 20-20 פלוס בזמן של 7 שניות. גם בטווח הרחוק, במהלך שבוע הבא, רואים גלים נמוכים של 20-30, עדיין לא רואים איזשהו סוול משמעותי ומטורף שמגיע אלינו. אני כמובן אמשיך לעקוב ולעדכן אתכם, תנו לייק לסרטון ורשמו כמנויים לערוץ, מי שעדיין לא רשום. וזהו חברים, שיהיה לכולם אחלה סופש.